שלום וברוכים הבאים לפטריוטים. מה נשמע? אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. תודה, תודה שבאתם ואתם איתנו והתקבצתם הערב לשבת על השפה מול הטלוויזיה יחד איתנו. תראו מי התקבצו, באו במיוחד בשבילכם, ללי דרעי! שלום, ערב טוב, מה נשמע? ברוך השם, מה קורה? בסדר. איך באלי? כל שבוע אתה תשאל אותי את השאלה. בסדר, סגר, אני יודעת. מקום תוסס. ממש, וואה, חבל על הזמן. חיי לילה. כן, וואי, וואי, לא. השבוע בשבת, בגלל הרוחות שהיו, אז יצאתי ככה, קצת לשום אוויר, ואני ראיתי את העלים האלה, זה היה נראה כמו איזה מערבון כזה. איזה עלים? איזה עלים? לא מריחואנה. לא, עוד לא. לא התכוונתי, אבל בסדר. אוקיי, רבותיי וגבירותיי, יקי אדמקר. האמת היא, לא משנה כמה אני מבואס במהלך היום, אני מגיע לפה ב-9 בערב, בום. גם אני. אורות, אורות. אותו דבר. קלטת לדעת גדולים. מה נשמע? בסדר, סטנדרטי, ברוך השם. כן? כלום. תשמע, אני אגיד לך את האמת, לא רואים את האור בקצה המנהרה עם כל הקורונה הזו, וזה מבאס. לא, אבל קוראים דברים גדולים. שלום וזה, אמירויות, סודן, עניינים, קמח. נו, כבר דיברנו על זה בפעם הקודמת, שביבי אכל אותה עם הטיימינג. אבל חבל על הזמן, ביקטן. כן, אבל הוא מצליח קצת לפרוץ את זה. בסדר. טוב, תראו, אנחנו מפוצלים כאמור בין ירושלים ותל אביב. תראו מי נמצאים באולפן שלנו, בכיכר הבימה בתל אביב. דרור קפח, רבותיי. מה נשמע, דרור? ברוך השם, מה קורה, ינון? בסדר, איך אתה? אני מצוין, האמת אתמול קצת יצא לי לראות חדשות, שנייה אני אוריד, האמת יצא לי לראות קצת חדשות, הייתי בטוח שאנחנו ביום הזיכרון, אבל אז ראיתי שבסוף נחתם הסכם שלום עם סודן, אז נפגעתי. תגיד, מאיפה אתה מגיע אגב, דרור? מחדרה. חדרה, וואו, יש לנו נציג מחדרה. הביצות, ימשו בחדרה. נציג הפריפריה. פרדסים, בוא, יש כבוד. יפה, יישר כוח. יכול להיות שאמיר הסכן העלה את ההורים שלי לכאן. מה זה? יכול להיות שאמיר הסכן העלה את ההורים שלי או את הסבים שלי לכאן. אה, יפה. בפינת השמאל אני עמוקה ועמוקה נמצא איתנו איש המאחזים, יריב אופנהיימר. מה קורה, יריב? שלום, ערב טוב. אני מתרגל שיער ארוך, אני מקפיד על הנחיות הסגר, לא הסתפרתי בסתר, ואני מתרגל את העניין הזה, נראה לי דווקא צחן בעיניי. איך נגיד בעדינות? זה השמאל טוק שלי. זה בסדר גמור, זה נראה בסדר גמור. או. חן, חן, תודה רבה, אני מודה לך מאוד. מחמיא. אוקיי, טוב, רבותיי, תראו, קודם כל אני רוצה לפרגן לתוכנית שהייתה לפנינו, של אראל סגל ובועז גולן, פתחו כל יום ב-8. אם נמאס לכם עם מהדורות החדשות בערוצים המסחריים והתאגידיים, אז תסתכלו כאן ב-8 עם אראלוש ועם בועז, והערב למשל התראיין אצלם השר לביטחון פנים אמיר אוחנה. תראו למשל משהו מעניין שהוא אמר להם, הנה ניתן כותרת אחת, בבקשה. בוועדת בדיקה לשאלת הצוללות, לפרשת הצוללות, בתנאי שבדיוק אותה ועדת בדיקה תקום גם לתביעה הכללית במדינת ישראל, ליועץ המשפטי עם הידיים על הגרון, לפרקליט המדינה לשעבר, לרות דוד, לאותה ועדת בדיקה בדיוק. יפה, הפתיע, מעניין, הוא תומך בזה, אם עושים פה, אם בודקים הכל, אז בואו נבדוק הכל, מה אתה אומר? אם עושים משהו לא מציאותי, אז אני מסכים גם לעשות משהו לא מציאותי. נו, בחייך, השר אוחנה, תקשיב. מי שלא ראה את נתניהו מאחורי הקלעים בשבוע שעבר, נלחם נגד הקמת ועדת בדיקה לפרשת הצוללות בכנסת, לא יכול להבין את הכותרת הזו שנתן השר אוחנה הערב. מה זה? הבן אדם, אם הוא לא חשוד, ואין שום בדל של חשד נגדו, ממה הוא כל כך פחד? מה קרה? אז למה רק את זה לבדוק? בוא נבדוק עוד כמה דברים. בלי להתנות עכשיו, אני שואל אותך, למה נתניהו כל כך נלחץ מהסיפור הזה של ועדת פרשת? אני אגיד לך מה הבעיה. הבעיה היא הפוכה. הבעיה היא שאותם אנשים שעכשיו מבקשים ועדת חקירה על הצוללות, הם אלה שאומרים שכל מה שמנדלבליט אומר זה קודש קודשים. ואז כשמנדלבליט אומר שהוא סוגר את התיק של הצוללות, אז פתאום זה לא קודש קודשים. אז אנשים קצת מתקשים. לא מסתכל על האנשים האלה, מסתכל על ראש הממשלה נתניהו שעושה מאמצים עילאיים. אבל יש לך פרשנות משלך פשוט. כן? בבקשה, נו תסביר את הפרשנות שלי, אני מאוד אוהבת שמפרשנים אותי. אני מתה על זה, ממש מתה על זה. אז אני אומר לך. אני אומר לך, האנשים האלה שדיברת עליהם, הם חושבים שמנדלבליט זאת מתנה לנתניהו. אבל גם במתנה יש גבולות. הוא הלך על סעיף שוחד בתיק אחד, לעומת 3 ששי ניצן רצה. אנחנו חושבים שהיה צריך גם לפתוח בחקירה בנושא הצוללות. כנראה ששי ניצן לא החזיק אותו מספיק חזק בגרון, זה כל העניין. או שכנראה מנדלבליט היה מספיק חלש בשביל למסמס את רוב התיקים ולשמור תיק אחד. אבל ההתבטאות שלו אוחנה רק במילה אחת. אני מעריך פוליטיקאים שאומרים מה דעתם. לא מתנים את דעתם בדעה של מישהו אחר. אז אתה לא מעריך אותו. וזה שאוחנה לא בא ואמר צריך לחקור את הצוללות או את מערכת המשפט, אלא קשר בין השניים,
לא מעורר הערכה בעיניי. דרור לסיום. אני אסביר לכם למה נתניהו מתנגד לוועדת חקירה בפרשת הצוללות. כי הוא מבין שאם יעשו ועדת חקירה בעניין הזה, יהיה פה עד תקשורתי, כל מערכות התקשורת יפתחו בזה כותרות. למרות שהוא לא קשור, לא משנה כמה יגידו, מנדלבליט פתאום נהיה מקורב לנתניהו, אחרי שלא יהיו צוללות, אני לא יודע לאן יגיעו, משאיות, חלליות, אני לא יודע כבר מה. אז עוד ועדה. טוב. תודה, זה היה רק באמת לתת פרגון לראל ובועז, שיהיה להם בהצלחה מכולנו וכו וכו. תודה רבה. אם זה בסדר מבחינתכם, בסדר מבחינתכם, בואו נתחיל, מה יכול להיות? אחרי 25 שנים ללא הסכמי שלום, הבאנו 3 הסכמי שלום ב6 שבועות. זה לא מזל, זה לא מקרי, זו תוצאה של מדיניות ברורה שהובלנו, מאמצים שעשינו. מול כל המומחים, מול כל הפרשנים שאמרו שהדבר הזה לא אפשרי, זה היה אפשרי, האמנו בזה, פעלתי לטובת העניין הזה. שלום מתוך שלום, שלום מתוך עוצמה, שלום ללא נסיגות מסוכנות ועקירות. לאחר חתימת ההסכם, רק לאחר חתימת ההסכם, האמריקנים פנו אלינו ואמרו לנו שהאמירויות שמבקשים כל הזמן לקבל את ה-F-35, ביקשו מאיתנו לשקול את הדבר הזה בצורה מעשית. טוב, יקי דיבר מקודם על העניין של הטיימינג, שזה מגיע בקורונה וזה, השמאל רי והפרצופים החמוצים היו בכל מקרה חמוצים, ומדברים כמובן על ה-F-35 והזה וכל מיני סיפורים, אבל בסוף צריך לזכור שנתניהו במילים פשוטות משנה את ההיסטוריה, ומשנה את החרם הערבי על מדינת ישראל, ואת התוכנית הסעודית מבטל, וכמו בקלפים או בקירים לבנים או איזה דימוי שתעשו, יאקי, המציאות משתנה. המציאות משתנה, אבל אני אגיד לך משהו. אני חושב, בצורה שמאוד מדאיגה אותי, שהמהלכים האלה של נתניהו, שמביאים להישגים מאוד משמעותיים, הם המהלכים האחרונים שהוא יעשה בתפקידו כראש הממשלה. והנה הוא רושם את ההיסטוריה בדפי נתניהו ותפקידו כראש הממשלה, אבל ייאלץ לעזוב את תפקידו. מה, אבל אני אגיד לך משהו. תשמע, אני באמת חושב ומסכים איתך בעניין הזה, שיש קצת חוסר פרגון בתקשורת ובכלל בשמאל וגם חלקים בימין להסכמים האלה שמוביל נתניהו. תשמע, במקום לדבר באמת על כך שהנה יש לנו 3 הסכמים בתוך 6 שבועות, מדברים על זה שכן הוסתרה או לא הוסתרה איזושהי עסקה למכירת נשק, אני אומר, צריך להגיד לנתניהו שפו על המהלך הזה, על המהלכים האלה, וכל מילה נוספת מיותרת. קפח, תראה, יש פה מהלך היסטורי. במשך שנים אחרו לנו שהשמאל הוא מחנה השלום. עובדתית, מקום המדינה, מי שהביא לפה הכי הרבה הסכמי שלום היה הימין. מי שהביא לפה הכי הרבה מלחמות זה השמאל. אז זה לשים את הדברים קודם כל בפרופורציה. עכשיו, אני פעם כשהייתי ילד האמנתי שהשמאל באמת רוצה שלום, אבל אחרי שנוכחתי לדעת שהשמאל שמכוון למטרה לצורך העניין שלום, והדרך שהוא הולך בה שוב ושוב נכשלת, ולמרות זאת הוא ממשיך לדבוק באותה דרך, כנראה ששלום הוא לא המטרה. הפעם נוכחנו לדעת בחודש האחרון שהשלום הוא כנראה לא באמת המטרה, אלא חלוקת הארץ היא המטרה. אופנהיימר, אתם בכלל לא מתעניינים בשלום, אתם רק רוצים לגרש יהודים מאדמתם, זה הכל, להוציא את המתנחלים מיהודה ושומרון. אני אענה לך מהלב, באמת מהלב. אני מאוד שמח על הסכמי השלום, אני קפצתי משמחה על הסכם השלום עם האמירויות, אני שמח על ההתפתחות עם סודן, וכל פעם שאני בא שמח ורוצה לחגוג את העניין, אני פותח את הטלוויזיה, ואז נתניהו מסביר לי שוב ושוב ושוב שבעצם השלום הזה מטרתו להרוס כל סיכוי אי פעם לשלום עם הפלסטינים ולקבור את חזון המדינה הפלסטינית. מה לעשות שבמקרה הזה אני מאמין לו, אני גם מאמין לך אינון שאתה כל כך שמח, לא רק בגלל השלום, אתה שמח כי לדעתך זה ירחיק את הסיכוי למדינה פלסטינית ושלום עם הפלסטינים שבסוף הם רוצחים בנו. אני מזכיר לך, האמירתים לא רוצחים בנו, הפלסטינים רוצחים בנו, והחיילים שלנו משרתים עכשיו בשטחים, לא בדובאי או באבו דאבי. לכן אני אומר, אני שמח על ההסכמים האלה, מברך עליהם. אני לא אוהב את זה שאתם מנסים לקחת את ההסכמים האלה ובאמצעותם לנפץ את חזון שתי המדינות, שהוא שלום אמיתי, שהאימהות שיש להם חיילים מציגו אותם. אנחנו לא ניפצנו את החזון הזה, המציאות ניפצה את החזון הזה, החזון בלהות הזה. אני רוצה להגיד 3 דברים. קודם כל, הסכם שלום עם ירדן, התנאי כדי שההסכם שלום הזה יקרה, זה היה שהם יקבלו F-16 מארצות הברית. ואז לא שמענו אף אחד מהשמאל שאומר, וואלה, והר הבית, גם גישה להר הבית, והסכמי אוסלו. זה לא היה הדבר היחיד, אבל תגידי את האמת. דבר שני,
אני קיבלתי ביום חמישי בערב טלפון מתושבת דרום תל אביב, מרים קוראים לה, היא חיפשה את הטלפון שלי כדי לעודד אותי על ההופעה שלי בפטריוטים, היא אמרה, תדברי על הסודנים ועל האריתראים. אז אני רוצה... נדבר על זה עוד מעט. אנחנו עוד מעט נדבר על זה, אז יופי, אני ממש ממש חשוב, כי יש לנו הסכם שלום עם אריתראה, ואני לא ראיתי שהמסתננים מאריתראה נזרקו. ועוד פעם, שפו, זה התפתחות מאוד מאוד יפה וחיובית, זה מדינה מאוד מוסלמית, לדעתי זה אפילו יותר חשוב ממה שקרה עם האמירויות, כי זה מדינה שהייתה מאוד מאוד איסלאמיסטית אפילו, ואף פעם לא... אני רוצה להראות לכם ברשותכם את הציוץ של בני גנץ, שהוא אומר, כשר הביטחון אני קובע שמערכת הביטחון לא ידעה ולא נחשפה למסע ומתן להספקת מערכות נשק איכותיות לאיחוד האמירויות דרך ראש הממשלה. לאחר ההסכם שנחתם עם האמירויות, הנחיתי את מערכת הביטחון לנהל את השיח הביטחוני שיבטיח את יתרונה האיכותי של ישראל, תוך מעורבות אישית שלי מול הממשל האמריקאי. הוא המשיך, לא היה למערכת הביטחון את המידע, היה הדבר מאפשר ניהול נכון ואחרי של התהליך. אני גאה שפעלנו בצורה מהירה ביום וחתמתי הסכם שישמור על יתרונה הביטחוני של ישראל. אני רק רוצה להבין משהו. לפני כמה ימים פנינה תמנו שטה הסבירה לנו שהוא האדריכל של ההסכמים האלה. נכון? שהוא מההתחלה עד הסוף הוא ניהל את האירוע. עכשיו הם אומרים שלא, בעצם אנחנו לא ידענו על חלק מאוד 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 גדול. אני פשוט לא מבינה, מצליחה להבין למי להאמין, לפנינה או לבני. תשמעו, אני כאזרח במדינת ישראל הייתי מאוד מאוד מודאג אם בני גנץ לא היה שר הביטחון. עכשיו בשעה הזו הייתי נכנס מתחת לשולחן, לא יודע מה הם התרחישים העתידיים שיפלו עלינו. לא, גם הוא מציג את זה כאילו שבאמת הוא דאג לביטחונה של ישראל. לא, נתניהו לא חשב על ה... אני אגיד לך משהו. בוא נגיד ככה. אם נתניהו... אני יכול לשאול את הפאנל שאלה? רגע, שנייה, סטן נשואה יש שם בתל אביב, אתה גם באת לא מסופר, אז אתה מבין, אתה לא... אין פה זה, סדר ומשמעת. אני מקפיד על הסגר, אני... הוא לא ישן מהחגיגות של השלום. אם נתניהו, כן, היה אסף במחשכים את הסיפור של F-35, אז מני ויו גם היה דואג לביטחונה, ליתרון הביטחוני של מדינת ישראל. מה הם חושבים? שלא? זה בא עסקת חבילה, לא? זה כל כך קטנוני הסיפור הזה, כי כחול לבן באמת באמת מתרסקת בסקרים, וכל דבר הכי קטן שהם יכולים לקחת עליו איזשהו קרדיט, אתה יודע, זה באמת נראה חסר עוני נואש. תל אביב, סליחה, אני חייב לצאת לפרסומות. נחזור אליכם. שאלה אחת לפאנל, יש פה מישהו שמאמין לזה שנתניהו לא ידע על ה-F-35 שהוא חתם על ההסכם? מישהו אחד פה מאמין לזה? אני, בהצבעה, תודה, פרסומות, אוהב, דקל. אנחנו פטריוטים, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו מ-9 עד 10. אגב, יריב בתל אביב, אני רוצה לעדכן אותך שהפקולדה להנדסת התודעה על שם זהב הגלון נתקנה מקודם בטוויטר, שפשוט השמות זה ככה, אם זה הסכם עם גירוש יהודים, אז קוראים לזה שלום, ואם זה הסכם בלי גירוש יהודים מאדמתם, אז קוראים לזה נורמליזציה. תודה רבה. נורמליזציה, כן. קבינט הקורונה התכנס היום לדיון במתווה חזרת תלמידי הכיתות הנמוכות ללימודים, וזאת לאחר שבדיון בשבוע שעבר לא הגיעו השרים להחלטות והעדיפו להמתין ולראות נתוני תחלואה של מספר ימים נוספים. בלב הוויכוח עומד מתווה הקפסולות המיועד של כיתות א' וב', כפי ומלמדו 3 ימים בשבוע. במשרד החינוך טענו כי יידרשו 5 שבועות על מנת להיערך למתווה, וכי מדובר בתוספת תקציבית של 6 מיליארד שקלים שמשרד האוצר מתנגד לנחרצות. ראש הממשלה בנימין נתניהו הסכים עם עמדת האוצר ואמר, אין לנו אפשרות לממן את ביצוע המתווה הזה. טוב, מה יהיה? מישהו מבין מה קורה? לא יודע, איזה סוג של הקפאת מצב יש, לא? התרגלת למה שקורה? אני התרגלתי כי הילדים שלי די גדולים סך הכל, אז אני קצת פריבילגית, אבל אני אומרת, אני לא מאמינה שאין איזה ראש יצירתי שיכול למצוא פתרון לדבר הזה. אני לא מצליחה להאמין שאי אפשר למצוא פתרונות לכל הבלגן הזה. אם שר האוצר מצד אחד מתעקש שחייבים חייבים לפתוח את המשק כמה שיותר וכמה שיותר מהר, ומצד שני הוא לא נותן כסף כדי שהילדים שההורים שלהם אמורים לפתוח את המשק ילכו לבית ספר, אז אני לא מצליחה להבין איך הוא מנסה לנהל את הדבר הזה. אני בטוחה שיש פתרון יצירתי וחבל שלא משתמשים ברוח. אני חושב שבכלל כל הפורום הזה של קבינט הקורונה הפך להיות איזושהי מלחמה עבור פוליטיקאים עם מלא אגו וכבוד. ואם יש עוד אזרח במדינת ישראל שנותר בו קצת אמון בפורום הזה שמקבל את ההחלטות הכי דרמטיות על האופן שבו אנחנו חיים בתקופה הזו, אז באמת הוא צריך להיות כזה שלא חשוף לאף אחד מהדיונים שמתנהלים שם. הסיפור הוא הרי לא תקציב.
ולכן אין קפסולות בכיתות כאלה או בכיתות אחרות. הסיפור הוא שבאמת הקבינט הזה מתכנס, למרות שעדיין לא ראו את התוצאות של התחלואה בעקבות פתיחת הגנים או בעקבות כל שינוי אחר שעשו, ולכן צריך לחכות, אף אחד לא ילך להשקיע מיליארדים, ואחר כך יגידו, אוקיי, יש תחלואה, אז מה שהשקענו נוריד לפח. אבל אני חושב שאם יורשה עוד משפט אחד בעניין הזה, אני חושב שצריך ללמוד מהחרדים, לא מכולם, משס בעניין הזה. תראה, אריה דרי רצה לפתוח את המוסדות חינוך של, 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 של תלמודי התורה שמזוהים עם שס, אחרי שכל השאר הזרמים החרדים פתחו. רגע, מה הוא עשה? בא לקבינט, דפק על השולחן ואמר, חבר'ה, תקשיבו, תאפשרו לנו 15 אנשים במרחבים הפתוחים ללמוד, והנה הוא קיבל את זה. אוקיי, ילמדו טוב, בינתיים, שר בינתיים חתונות ל-200 איש לא אישרו לו, אבל אופנהיימר והחברים שלו אישרו הפגנות של 20,000 איש, אבל הגיעו איזה רבע. קצת חבל, לא? אתה רוצה לדבר על ההפגנות עכשיו? בוא נדבר שנייה על המיליארדים האלה שחסרים. הרי הממשלה הקצתה 80 מיליארד, אחרי זה העלו את זה ל-100 מיליארד שקלים להושש את המשק בקורונה. אז אין 6 מיליארד לקפסולות? בוודאי שיש. זו החלטה של ראש הממשלה. זה קטן עליך 6 מיליארד? זה לא קטן עליי, אבל ברור שיש את הכסף. השאלה אם רוצים או לא רוצים להוציא אותו. וכנראה שלא רוצים. אני חושב שכל ההתנהלות כאן היא חלמאית. למה היא חלמאית? כי אם מלכתחילה היו לוקחים חלק מהכסף, ובמקום לשלם לחלטים, היו מעודדים אנשים לעשות הסבות. לא, עושים עכשיו, נותנים עכשיו תמריצים. או להיות איש במה, ללכת להיות מורה, אז היום היינו נמצאים במקום אחר, אבל אנחנו גם משלמים אבטלה, וגם אין לנו כוח אדם לחינוך. בוא, כל הזמן טענות, יש עכשיו תמריצים לאנשים לחזור לעבודה, תתעדכן. תודה. דרור קפח, בבקשה. אני מכיר את המענקים האלה. אני נאלץ להסכים עם חלק מהדברים של יריב. תראה, אי אפשר להגיד שאנחנו לא מספיק. אתה רואה, אני אגיע במה אתה משאיר. תעצור כאן, לא צריך אבל. אי אפשר להגיד שיש לנו 5 ימים או כמה ימים להתארגן. היה לכם מתחילת הסגר להתארגן, זה אחד. היה לכם גם את החופש הגדול לאחר הסגר הראשון להתארגן. אז אתם חייבים להתארגן מבעוד מועד ולא ברגע האחרון להתחיל לקבל החלטות. ומצד שני, אתה גם לא יכול להטיל על אזרחים הגבלות בגלל שאנחנו במצב חירום, אבל מבחינה כלכלית לא להתנהל כאילו אתה במצב חירום. Okay. אז שהממשלה הזאת תחליט, כי החינוך פה זועק לשמיים. זה צילום אוויר של המבנה בשכונת צהלה, ואלה כבר תמונות המתעדות את עבודות השיפוצים בתוך הבית שהגיעו לידינו. רצפת הבית הועמקה, עמודי תמיכה הוסרו, ובוצעו עבודות חציבה בקורת היסוד של המבנה. נודע לנו שכמה חודשים לאחר שהעבודה כבר בוצעה, פונים בני הזוג חיות ומגישים בקשה להיתר העבודות בביתם הפרטי. טוב, לכאורה מה שהביאו רל סגל ובועז גולן בתוכנית שלהם מ-8-9 זה שאסתר חיות, נשיאת בית המשפט העליון, עשתה עבירות בנייה. מה בשכונת צהלה בתל אביב, והארץ צהלה וסבכה? בתור נציג המגזר, אתה רוצה לפצוח, מר אופנהיימר יריב? להתנצל על הנושא של... זאת הסיבה שלא הורסים בתי מחבלים, כאילו? זה קשור? גנבת לי את הפאנץ'. תראה, בוא, קודם כל ניתן קרדיט לפרסום. פרסום ראוי, דוגמה אישית זה דבר חשוב, ובוודאי אם נשיאת בית המשפט העליון ביצעה עבירות בנייה זה דבר חמור, אבל מכאן ועד לפסול את כל בתי המשפט בישראל, כולל את בית המשפט העליון, כולל את כל הפסיקות שלה, המרחק הוא מרחק רב. אם היא עשתה עבירה, צריכה לעמוד לדין, צריכה לשלם כנס, זה, בוא, היא לא רצחה אף אחד, כן? אנחנו לא מדברים פה על עבירות ברף הגבוה ביותר. עדיין אני מעדיף שאנשים... זה לא חמגשיות, אתה אומר. לא, אני חמגשיות זה כמעט, זה הרבה יותר חמור מזה, כי זה לא היה חמגשיות, זה היה להונות את המדינה בעינות אלפי שקלים. גם גלידת פיסטוק, אגב, אתה שואל אותי, גלידת פיסטוק זה חמור מאוד. על גלידת פיסטוק הוגש כתב אישום, למיטב זכרוני לא. אבל מה שאני רוצה להגיד לך, בסוף הרי ילכו ויגידו, אתם שהמתנחלים בונים לא חוקי, אתם הורסים להם את הבית. אז רק שהצופים יבינו את האמת, הורסים את הבית רק כשבונים על קרקע ששייכת לבן אדם אחר. לא הורסים את הבית, אפילו אם לא היה לו יותר בנייה מה שהיה חשוב לי פה בדברים שלך זה שהגענו למתנחלים. תחליף את השם אסתר חיות ובנימין נתניהו. הוא מעביר למתנחלת. תחליף את השם נתניהו בחיות. שהוא צריך לעמוד לדין, הוא צריך לשלם את הקנס, או כל מה שצריך בדבר הזה. יריב, אני מבינה שמבחינתך הבית שלי שהוא לא על קרקע פרטי יכול להישאר לעולמים, נכון? שלי, ואני יכולה להישאר עם כל הבעלי. אנשים, כל האנשים שגרים על קרקע שהיא לא פרטית, יכולים לשבת. ברכות, אני ממש ממש שמחה על שהבהרת את העניין. זה דבר ראשון. התשובה לשאלה הזאת היא שלילית.
אבל בג"ץ הוא לא זה שיחליט על זה. בוא נתמקד בחיות, בואו, בבקשה. אז אני אומרת, אחרי שמלא לכאורה, ומלא בחזקת חפות וכו', אני רק שואלת, אולי צריך לאטום רק את הקומה הזאת, ולא את הקומות האחרים של הבניין? לא להרוס את כל הבית. לא להרוס את כל הבית, הרי זה מה שבג"ץ קובע. תראו, לא צריך להרוס את הבית, זה לא נבנה על קרקע פרטית, צריך חגיגות בנייה וצריכה, אם זה נכון, לעמוד לדין. אבל תסתכל איך אנחנו נמצאים במשפטוקרטיה שלנו, מדינת כל משפטניה, הם יכולים לעשות מה שהם רוצים, זה יעבור מחר, אף אחד לא ידבר על זה, זה לא יעניין אף אחד. ואנחנו נמשיך פה להתלונן כל הזמן, והם ימשיכו לעשות מה שהם רוצים. אני מחכה עוד לעניין של יד בן ארי. תשמעו, אני אומר לכם את האמת, אבל אני לא יודע, אני ניסיתי מאוד מאוד להתרגש הערב מהסיפור הזה, ולא התרגשתי. קראתי גם את התגובה של אסתר חיות ובעלה, וראיתי שלא הכל שחור לבן, ונעשו שם דברים שבין היתר לא היו מצריכים אישורים ויתרי בנייה. ותקשיבו טוב, אם נעשתה עבירה, אז היא צריכה, מה שנקרא, לשלם על כך, בצורה שבה משלמים על העבירה שנעשתה במדינת ישראל. אבל אם הדברים, כפי שהעולים בתגובה, לא שחור ולבן, אז רבותיי, בואו נירגע. מה קרה? הכל טוב. אתה באת לפעס, כאילו זה הקטע שלך לפעס. לא באתי לפעס, לא באתי לפעס. מה קרה? תגידו. אינון, אני יש לי גם חשיפה. גם לי יש חשיפה. זה מנפלאות העולם שבו אנחנו חיים. הופעה של אביב גפן במהלך הפגנה עם אלפי אנשים, כולם מצלמים ושמים מבי ההפגנות בבלפור כמובן, וכל הצוללות וכל הבלגן. זה לגיטימי. אבל חתונות בקפסולות של עד 200 איש אי אפשר לעשות. אם זמר רוצה לשיר מול אנשים, מול 20 איש הוא לא יכול. אם זמר רוצה לעשות הופעה כמו שאביב גפן עשה כרגע, הוא לא יכול לעשות את זה, כי זה אסור. אבל ההפגנה הזאת היא מותרת, ומותר להם לשיר בקולי קולות, וצפופים ככה. רק בוא תבאס אותנו גם כן. בוא תמשיך בקו שלך. לא, אני יכול לשאול. לא יהיה מה יפית כל הערב. לא יהיה מה יפית, ההפך לחלוטין. תשמע, אני חושב שמי שישב אתמול מול הטלוויזיה וראה את הדבר הזה, בזמן שהוא נאנק תחת העול הכלכלי, ולא פתח את העסק שלו, או כל אומן אחר שכבר במשך חודשים מחכה שיתנו לו להופיע מול 50 איש בדשא השכונתי. רגע, רגע אופנהיימר, הוא פשוט לא הבין מה קורה פה. אביב גפן, שמשדר לאחרונה מסר של אהבה ואחדות, עומד על הבמה בתל אביב ומשדר בדיוק את ההפך הגמור. ואתה יודע מה הכי גרוע בסיפור הזה? שנייה אופנהיימר, עוד שנייה אחת, שם בתל אביב. אתה יודע מה הכי גרוע בסיפור הזה? זה שאם היו שם חרדים, כותרות וכותרות והמהדורות היו נפתחות במרד חרדי ובמרי אזרחי, אבל התקשורת כל כך חיבקה את זה, כי זה התנועה לאיכות השלטון, כי זה ההפגנה, כי זה הכל בסדר, נו. קודם כל, הרי אם היה שם נאום, היה בדיוק אותו קהל. הנגיף לא אכפת לו אם שרים או נואמים. אז זה דבר ראשון. אז מי שמתרגש מזה, אז זה לא הסיפור. דבר שני, זאת לא הייתה הופעה. אביב גפן לא קיבל על זה כסף. הוא לא עשה הופעה לצרכי כסף. זה ממש העניין. הוא בא, הוא בא, הוא לא. על זה אנחנו בוחרים שאנשים שרוצים להרוויח כסף לא יכולים לקבל כסף. רגע, והדבר החשוב ביותר, האנשים האלה שהפגינו, הם לא שולחים את הילדים שלהם לתלמוד תורה, הם לא פותחים את העסקים שלהם, הם לא נסעו לחוץ לארץ במטוסים צפופים, הם בדיוק האנשים שמשלמים את מחיר הסגר, והם הולכים להפגין לא כבילוי ולא כהופעה, הם נמצאים באירוע שהוא רוצים לשנות את המציאות. גם אני משלם את מחיר הסגר, אני יכול לעשות אירוע? אם הם שומרים על מרחק, אבל הם לא שמרו על מרחק, אופנהיימר, אתה ראית מה קרה שם? אתה ראית את התמונות האלה? אנשים עומדים צפופים, חלקם בלי מסכות, אתה משווה את זה לאנשים ששולחים את הילדים שלהם את המודי תורה. איזה בלי מסכות? על מה אתה מדבר בלי מסכות? איפה אתה מביא את זה? הלוואי והיו נותנים כנסות לאנשים שהיו שם כמו שנותנים למנהלי תלמודי תורה בריכוזים חרדים. תגיד לי, אתה חי בישראל? כן, בישראל. אתה ראית פעם כמה כנסות נותנים בבלפור? אתה יודע שבבלפור אם אתה מלקה קרטיב אתה חוטף כנס כי הזזת את המסכה לרדת? ראית איזה מרחק המפגינה הוא שמר מהחרדים, הילד החרדי. אתה יודע משהו? אתה יודע משהו? אם אתה רוצה ללמוד משהו על הפגנות, אני מציע לך לראות את התמונות ואת קטעי
הווידאו של ההפגנה של חסידי גור בערד, איך מקיימים הפגנות תחת שמירה על הנחיות, ועדיין מפגינים. הלוואי, הלוואי, וזה מה שהיה קורה אתמול בתל אביב או בבלפור בחודשים האחרונים. ובבוקר למחרת שולחים... נציב תלונות הציבור על השופטים, שופט בית המשפט העליון בדימוס אורי שוהם, ממליץ לוועדה לבחירת דיינים לבחון את המשך כהונתו של הרב הראשי לישראל, הראשון לציון הרב יצחק יוסף, כדיין. כך מפרסם היום באתר וואלה ניוז יעקי אדמקר. ההחלטה התקבלה לאחר תלונה שהגיש המרכז הרפורמי לדת ומדינה ובה ציטוטים של הרב יוסף נגד בגץ. טוב, יעקי, מה הם רוצים ממנו עכשיו? שמע, אני אגיד לך משהו. אני חושב שהעובדה שבא נציב תלונות על השופטים ואומר לרב הראשי יצחק יוסף שהוא אישיות רבנית שנבחרה לתפקיד הזה, איך לומר ומה לומר, זה פשוט בושה וחרפה, לא הבנתי. לרב הראשי יצחק יוסף אסור להגיד מה הוא חושב על בתי המשפט? מערכת בתי הדין הרבניים זה מערכת שיפוטית שעומדת בפני עצמה, יש לה את הסמכויות שלה ויש לה את היכולת שלה להחליט בדיני נפשות על כל המשתמע מכך. אז הרב הראשי רוצה להגיד בתור דיין מה הוא חושב. לא הבנתי, שופט בבית המשפט המחוזי לא יכול להגיד מה הוא חושב על שופט בבית המשפט השלום? מה זה הדבר הזה? אני מסכימה לגמרי כמובן עם יקי, אני לא מצליחה להבין, אבל כאילו... בדיוק את הדבר הזה, הוא אסור לו להתבטא נגד משפט העליון, וגם היה איזה ציטוט שכאילו, איך הוא מעז בכלל להביע ביקורת. מה זאת אומרת? לכולם יש ביקורת על כולם, יש ביקורת של בתי המשפט על בתי הדין, ויש ביקורת של בתי הדין על בתי המשפט. לא מצליחה להבין את הדבר הזה, ועוד פעם, משפטיזציה, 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 וזה ממש יוצא לנו מאחורים כבר. לא, יש כאלה שמותר להם להעביר ביקורת, ויש כאלה שאסור להם, לא יריב. אני רוצה להזכיר לכם איזה מאומה הייתה שמני מזוז באיזה כנס אמר שאם שר כלשהו לעומתי למשרד, אז יעלו ליצור איזושהי בעיה למערכת. על זה רצו פה להדיח את מני מזוז משיפוט, לא על זה. על זה שהוא שיקר ואמר שהוא לא התכוון לשר אוחנה. כי הוא התכוון באופן כללי, אבל הסיפור פה הוא כזה. שופטי בגץ ובכלל אנשים שעוסקים בשיפוט, יש מקום אחד שבו הם צריכים להביע את דעתם בנושאים משפטיים, וזה בכתבי ופסקי הדין שלהם ובהחלטות שלהם. הם לא פרשנים, הם לא שחקנים פוליטיים, ולכן כשמישהו דיין, ושזה תפקיד שיפוטי, אז אתה מצפה שלפחות בנושאים האלה הוא יתבטא בהחלטות שלו ולא בכל מיני... דרור, בבקשה. תראה, כדי לתאר תופעה ולטפל בה, צריך להמשיג אותה, לייצר לה מושג. בשבוע שעבר דיברנו על איזה מושג שנכנס ללקסיקון בשנים האחרונות, נקרא אלימות כלכלית. הגיע הזמן לדבר על אלימות משפטית. במשפטוקרטיה שאנחנו חיים פה, האלימות המשפטית הזאת היא בלתי נסבלת. כל אדם שטיפה עובד, מדבר, עושה משהו שלא מתאים למשפטן כזה או אחר, שלא לדבר לו עלינו שופט, אז סופו באמת, או שהוא סותם את הפה, או שחלילה נפתחות נגדו חקירות על ימין ועל שמאל. אני מצאתי את הציטוט. אז הגיע הזמן לשים קץ לאלימות המשפטית. הציטוט המדויק של אורי שוהם, של השופט אורי שוהם. רגע, שנייה. תנו לאישה לדבר. אין שום דבר, הכל פה זה קונספירציות. ברור, תראה כמה חקירות נפתחו נגד אנשים שלא מתאימים למערכת. אוקיי, השופט אורי שוהם אמר שהרב יצחק יוסף מרגיש מורם מעם. ואני קראתי את זה ואני בכיתי מצחוק, אני לא יכולתי להפסיק לבכות מצחוק, כי השופט אמר שהרב מרגיש מורם מעם, ממש, כאילו, מה, ואיך אתם מרגישים? מי צייץ? מי צייץ? מיכאל האוזר טוב מגלי צהל, הנ"ל מצהירים הבוקר על הקמת מפלגה יהודית ערבית, עתידות, אם הרעיון יבשיל תצא קריאה לחבר הכנסת עפר שלח לעמוד בראש, ולא בטוח שהוא יסרב להצעה כזאת. כשהוא אומר הנ"ל, הוא מתכוון לשורה של אנשי שמאל, כמו זהבה גלאון, מוסי רז, אופיר פז פינס, שלמה מולה. מגנט למנדטים. מי עוד יש לנו שם? כן, ראינו את ההצלחה הגדולה של מרץ, הרי. עם כמה? 30, 40, 50 מנדטים? נו, באמת, לא הבנתי. כאילו, כל פעם יש איזשהו ניסיון להמציא איזושהי מפלגת אווירה כזאת חדשה, שאולי תביא עוד פעם את המנדטים שגם ככה באים בכל מקרה. לא מבין את העניין הזה. ואגב, עופר שלח, שים לב, באמת, בעניין הזה מילה טובה ליאיר לפיד, איך הוא מסמס את כל האירוע. שכחנו מזה, לא? איך משאירנו את יריב? בדיקה את המרד? חבל על הזמן. אני מזכיר לך שאתה מלגלג על מרץ, שמרץ עברה את אחוז החסימה עם 5 מנדטים, נפתלי בנט, שעכשיו הוא ראש ממשלה עתידי, חיפש 1,400 קולות. אז אני לא מזלזל. ויש כאן... אגב, כשאני מדבר על אופנהיימר על מפלגות אווירה, אני מדבר באותה מידה גם על נפתלי בנט עם הימין החדש. אין ספק. זה לא משהו שאתה אמור להתגאות בו, שנפתלי בנט עכשיו עם 22 מנדטים ומרץ עם 6.
בוא נראה. אני רק אומר, לא לעולם חוסן וגם להפך. אבל מה חדש במפלגה יהודית ערבית? מה שונה מרץ? מה שונה חדש? מה שונה מפלגת העבודה? בוא נדבר פוליטיקה. בוא נדבר פוליטיקה. מעולם לא רצה מפלגה יהודית ערבית באמת. מה זה חדש? אם זה יקרה, זה יהיה משהו מעניין. חדש לא הייתה יהודית ערבית אף פעם באמת. מה זה מרץ? מרץ לא הייתה יהודית אף פעם. אגב, הבנתי שזה גם עם מירה יזבק? זה עם בלד? רגע, גורה. אבל השאלה הגדולה תהיה פה, האם יהיה פילוג ברשימה המשותפת, כי רק פילוג ברשימה המשותפת יכול לתת למה שכבר קיים, שזה מרץ. טוב, אני רק רוצה להגיד לך שאחמד טיבי, אחמד טיבי אמר היום, אף אחד לא רוצה לקלוט את המוצר שנקרא השמאל הישראלי. ענה לכם מהר, בסדר? תודה, תעשו טובות למישהו אחר. ינון. כן. ינון, אני חייב להמליץ לצופים על ספר נפלא של דוקטור צביה גרינפלד, שהיא אשת שמאל, שכתבה ספר שנקרא קריסתו של השמאל הישראלי. כשאני רואה את הרעיונות האלה, אתה יכול להבין בדיוק כיצד השתלשל המצב של השמאל הציוני שהקים את המדינה למצב כזה שזו התקווה שלהם. יפה. טוב, בואו נצא להפסקת פרסומת, נחזור אחרי זה. ביי, צ'או, אוהב. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו פטריוטים מ-9 עד 10. אגב, אני מקבל פה עדכון שכיתות א' עד ב' חוזרים ללמוד 3 ימים בשבוע, וכיתות ג' על ד' גם חוזרים בקפסולות. לי יש ילד גם בכיתה א', גם בכיתה ג', ואני סך הכל מבסוט, כי הם כבר משתגעים מכל הפורטנייט והמסכים בבית. הגיע הזמן, יאללה, לבית ספר, לבית ספר. אתה לא מצליח להבין, אתם הולכים כל עם השטריימל הזה על הראש שלכם, זה כמה קילוגרמים, הולכים עם חליפות, הולכים עם טלית, הולכים עם הכל. מה ההתחכמות הזאת? לשים חתיכת בד, אני קטנה דעתי מלהבין את אותם אנשים, שאנשים בני תורה, אנשים שהתחנכו על ונשמרתם על נפשותיכם, אנשים שנזהרים כקלה כבחר, אנשים שיודעים גמרות, אנשים שאמורים לצפות, איזה חילול השם, מה אתם משדרים לעולם? זלזול בערך החיים, שזה הדבר החשוב ביותר? אתה לא מצליח להבין, פה נגמרות לי המילים, אבל כמה זה? מדהים שנגמרות לו המילים לבן עזרי, אבל צריך להגיד טוב שיש את בן עזרי, אומר את הדברים כהווייתם, כמו שאומרים, לא? מה אתה אומר? נו, בסדר, במשך שבועות וחודשים ארוכים אנחנו אומרים את הדברים כהווייתם. מה, זה עוזר משהו? זה לא עוזר שום דבר. האמירות האלה ברמת האמירות הן חשובות, אבל הן לא שונות מציאות. יש פה בעייתיות בתוך המגזר החרדי שזרמים מסוימים החליטו לשים פס על הקורונה. להתנהל בתוך איזשהו שטטל, מדינה בתוך מדינה. ומה אני אגיד לך, מעבר לזה שהמשטרה צריכה לאכוף יותר ממה שהיא צריכה לאכוף בכל מקום אחר, אין מה להגיד, תגיד לי, אופנהיימר, מה ההבדל אם הערבים שמים פס עם החתונות שלהם? כי יש את עונת החתונות, די, מושג חדש, עונת החתונות. אז עכשיו במגזר הערבי יש את עונת החתונות, אז אנחנו עכשיו רואים עלייה בתחלואה, וכמעט כל הערים הערביות הם זה, אבל אני לא רואה דיווחים חיים ובלגנים, ועושים חור בספינה וערבות הדדית, וידביקו את כולנו. נעלמתם קצת שתיקה כזאת, לא? אין שום שתיקה, יש דרישה ברורה מהמגזר הערבי להפסיק את החתונות, ובוא אני אגלה לך סוד, גם תהיה אכיפה והחתונות האלה ייפסקו. יש בעיה אחרת, וזה של החרדים, עם כל הכבוד, זה לא איזה מגזרים קטנים בתוך החברה החרדית, זה אנשים שנמצאים בקואליציה, בקבינט הקורונה, יש להם יכולת להשפיע גם על האכיפה, גם על ראש הממשלה, וראש הממשלה שמדובר על ערבים או על מפגינים אומר צריך לאכוף את החוק, ושמדובר על חרדים הוא מתחיל להגיד יש סדרי עדיפויות, אין לנו יכולת לשים שוטר בכל מקום, אנחנו נעשה כתר מסביב, ואצל הערבים אוכפים? ואנחנו יודעים אצל הערבים אוכפים, בוודאי, ועוד גם יאכפו יותר ויותר מזה. לא, תראה, אני אגיד לך משהו. כשרוצחים 67% מהנרצחות הם ערביות, ולא אכפת לכם מהנשים הערביות שנרצחות, אז אני אומר, אוקיי, זה במילא. אתם מפקירים את הנשים הערביות, אבל קורונה זה מדבק, זה ידביק את כולנו, לא? כמו עם החרדים, אותו דבר. מה שאתה אומר זה לא נכון, כי גם בנושא של האלימות בחברה הערבית, זה הנושא שהרשימה המשותפת מדברת עליו כל הזמן, כולל איסוף נשק וכולל תוכניות חינוך ומה שאתה רוצה. יש דרישה כזאת של הציבור הערבי, כמובן של כל ישראלי שחי פה שמאל וימין. בנושא הקורונה הבעיה היא החסינות שהחרדים קיבלו מנתניהו. שמע, אם יריב אומר שאוכפים את החוק במגזר הערבי, אז אני מבקש מאותם אוכפים שיאכפו גם את בעיות הבנייה ואת בעיות המיסים ואת כל החיים שמתנהלים. באמת, בוא תתחבר קצת למציאות, יריב. תן להם, תן להם תקציבים כמו שאתה נותן בחדרה, אז תוכל גם לגבות מיסים. כי ככה זה עובד. מדינת ישראל שנים לא גובה מיסים וגם לא משקיעה כסף. אז אם לא בונים מיסים, אני יכול לעבור על החוק. ואני נגד זה. אני רק שואל, אם אני לא מקבל תקציבים, אני יכול לעבור על החוק? אבל אם אין לך היתרי בנייה בכלל, נראה אותך מה תעשה. איזה היתר?
זה הסיפור של המתנחלים. תודה לכם. אני שמח שהמצב של המגזר הערבי השתפר. אם זה העניין, אז זה הסיפור של המתנחלים. אין לנו היתרי בנייה, הרי אנחנו לא מצליחים לבנות, כי אין לנו שטח איפה לבנות. נראה אותך. הלוואי היה היתרי בנייה שיש בהתנחלויות. אשכרה. לא, הסיפור הזה, שבוע שעבר אנחנו דיברנו גם על הרב מוצפי, והשבוע אנחנו מדברים על הרב בן עזרי. זה לא מפתיע בכלל שהם ככה זועקים את הזעקה הזאת. שבוע שעבר היה לי דיון עם דניאל בן סימון, העיתונאי, חבר הכנסת לשעבר במפלגת העבודה, והוא דיבר ככה על החרדים שעם השטריימל וזה, והוא חטף על הראש מהחרדים שאמרו, איך אתה מעז בכלל לדבר ככה על חרדים? הוא צודק, מה לעשות? הדבר הזה, הוא צריך, הם צריכים לשים, לציית לחוק. המסכה הזאת היא צריכה להיות על הפנים שלהם, וגמרנו, וזה מאוד מאוד עצוב, שזה ממש חילול השם, הוא קרא לזה חילול השם, אני גם קוראת לזה חילול השם. כאשר ממשלת ישראל מקבלת החלטה שיש לה השפעה ישירה על יהדות התפוצות, למשל שינוי סעיף הנכד בחוק השבות, למשל האופן שבו מנוהל הכותל המערבי, דברים שיש להם השלכה ישירה על העם היהודי, הרעיון הוא שהיא תשמע ותבין את המשמעות של ההחלטה הזו בעיני יהודי העולם. אין הכוונה שהם מחליטים, אין הכוונה שהעמדה שלהם חייבת להתקבל. הכוונה היא רק לחייב שמיעה של העמדה. לא, באמת, חסרות לנו כמה עמדות של יהודים, עוד כמה יהודים שיגידו לנו מה דעתם. כל יהודי יש לו איזה 2-3 דעות להגיד, ולכן חסר לנו פה עוד כמה דעות, כי יש פה 9 ראשי ממשלה. אגב, זו בדיחה. זו בדיחה. מה היה במתווה הכותל אם לא ישבו עם הרפורמים והקונסרבטיבים להתייעץ איתם? למה צריך הצעת חוק בשביל דבר כזה? אתה יודע, לפעמים אני נגנב מהח"כים שלנו ברמות שאין דברים כאלה. זה מה שקורה במציאות, מתייעצים איתם. אבל אם לא מספיק עכשיו, אגב, חוץ מקורונה לא עובר עכשיו כלום במייל, לא? כן, אין הצעות חוק, וכל מי שאתם רואים פרסם הצעת חוק, זה נטו בשביל הכותרת, וזה נחמד ויפה. הנה, סליגה. חברי הכנסת התחלפו בכל מקרה הרי בעוד 3-4 חודשים, והם צריכים להמציא את עצמם כל פעם מחדש. אבל באמת, זה מה שקורה במציאות. תראה, בתור עולה, שעשתה קצת מאמצים כדי להגיע לארץ, אני לא מצליחה לקבל את העמדה הזאת. אתה רוצה להשפיע על מה שקורה בארץ, אתה מגיע לפה. אתה עושה את המאמץ, אתה משקיע, אתה מקריב הרבה מאוד דברים, והשם עדי שהקרבנו, כל העולים החדשים, הם הקריבו המון המון דברים כדי להיות פה, וכדי לכתוב את ההיסטוריה, ולא רק לצפות בה. ולכן אני לא מצליחה להסכים עם העמדה הזאת של תהילה. אני איתך לגמרי, אבל בוא נדבר מהות, ובמהות הימין הוא זה ששוב ושוב מעלה את היוזמה שאנשים שגרים בחוץ לארץ יוכלו להצביע. אני נגד. ישראל, אני נגד. הימין. זה ליברמן, לא? בסדר, אני נגד. גם אני נגד. זה ליברמן, לא? וגם נתניהו. ליברמן זה ימין? לא, נתניהו גם העלה את זה כמה פעמים. רגע, לא, אבל זה לא רק ליברמן. אבל אם כולם נגד, אני שמח. והדבר השני, עכשיו נבחר הקונגרס הציוני. בקונגרס הציוני הצביעו צירים גם מארצות הברית, כולל אנשים מחוץ לארץ שקובעים מי יהיה יו"ר קק"ל, לאן ילכו מיליארדי שקלים. אז אתם יודעים מה, אני מעדיף את החוק הזה מאשר את ההתערבות הזרה של יהודים מחוץ לארץ דרך הקונגרס הציוני. אתה סתם עצבני בגלל שדני עטר לא נבחר להיות יושב ראש קק"ל. זה מה שמעצבן אותך. דני עטר הוא לא מייקאפ אופטי, אבל אני עצבני שבחוץ לארץ מחליטים לאן הכסף של קק"ל ילך. חבר'ה, מדינת ישראל היא מדינה יהודית שמגדירה גם במגילת העצמאות שיש לה קשר וזיקה ליהודי העולם, לא רק לאזרחים. על פניו, אין יותר מדי סיבה להתנגדות, אפשר להתייעץ איתם אם אין להם איזה שום זכות וטו או משהו כזה, אבל אני רק רוצה שזה יהיה הדדי. למשל, שאנחנו נוכל לבקש מיהדות ארצות הברית שיצביעו לטראמפ בקרוב, ולא לביידן, אם זה אפשרי. אם זה הדדי, אני זורם. אם תתרום להם כסף כמו שהם תורמים לך, אז יכול להיות שהם יסכימו. אני לא רוצה את התרומות שלהם ולא רוצה את ההחלטות שלהם. אתה אולי לא, אבל הממשלה רוצה. אם אני מייעץ להם, שאני גם יוכל לקבל את זה. קרן היסוד ואיזה עוד גופים שם, כולם רוצים את התרומות שלהם. צייץ רון חולדאי, ראש עיריית תל אביב, הסכם הנורמליזציה עם סודן פותח חלון הזדמנויות עבור הממשלה לטפל סוף סוף בדרך הוגנת ורגישה במצוקת תושבי דרום תל אביב ומבקשי המקלט. הממשלה הביאה את הסודנים לאזור התחנה המרכזית ואנחנו נדרשנו להתמודד עם מציאות בלתי אפשרית לכולם. נקווה שיש אור בקצה המנהרה. לליה, את רצית לדבר על העניין הזה, בבקשה. כן, אני רציתי לדבר על זה בעקבות שיחה מאוד מאוד מרגשת, ממש של חצי שעה ביום חמישי בערב, מישהי שצופה בתוכנית שלנו, מרים, שגרה בדרום תל אביב, והתקשרה, חיפשה את המספר שלי באינטרנט ועשתה מאמצים, באישה בת 70 פלוס, והיא אמרה לי, תדברו על המסתננים, תדברו על המסתננים. אז אני רוצה להגיד את הדבר הזה. קודם כל, רון חולדאי מוזמן להיות השגריר ישראל.
ישראל בסודן, דבר ראשון. דבר שני, אני אומרת שאני לא בטוחה בכלל, לצערי הרב, שעם סודן אנחנו נפתור את הבעיה של המסתננים. עובדה שעם אריתריאה יש לנו הסכם שלום כבר הרבה שנים, ויש לנו יחסים דיפלומטיים, ויש שגרירות באריתריאה, וזה לא, אני לא ראיתי שאלפי אריתריאים חזרו לשם. מאוד מאוד, כאילו, עם כל הכבוד להסכם הזה, אני לא חושבת שזה יהיה הפתרון לבעיה בדרום תל אביב. אני אומר לך, תגידו, הקיבוצים לא ימצאו את המסתננים? הם לא אמרו שהם כבר מתחלקים בקיבוצים? לא, באמת, יש הבטחה. אני שמעתי היום שבכיר ישראלי צוטט שאומר שבאמת ההסכם הזה יביא לאיזושהי הזדמנות חד פעמית כזו שתחזיר מאות סודנים מדרום תל אביב לארץ מוצאם, ואני אומר לך, בוא נגיע עוד שנתיים, ולא רק נגלה שהם לא הוחזרו, אלא מספרה מוכפל שם. יש בסך הכל 6,000 סודנים בישראל, זה מספר נמוך ביותר. יש 6,000 מהגרים בלתי חוקיים, לא משנה סודנים או שוודים. זה לטעמך, הם ביקשו מקלט על פי מדינת ישראל, לא על פי האיחוד האירופאי. מדינת ישראל אומרת שמסוכן לחזור לסודן, זה שיש איתם הסכם, זה לא אומר שלא מסוכן לחזור לשם. ושאלה אחת לכולכם, למה העובדים הזרים, הפליטים, איך שתקרא להם, באו דווקא לדרום תל אביב? למה הם דווקא שם? כי שם היה זול, כי שם היה מוזנח. גם אצלנו זול בהתנחלויות. גם אצלנו זול, קרוון ב-700 שקל לחודש. אז זה לא שהיה שם סביון קודם, ועכשיו הם באו והשתלטו על סביון. טוב, בואו לסיום. ואני אגיד לך משהו על הקיבוצניקים ועל הכל. מה זה משנה? אבל אני אגיד לך על הקיבוצניקים ועל הכל. והם ברמת אביב, הם לא צריכים לחזור. האנשים שנמצאים כאן, כרגע הם כאן, והם יכולים לגור איפה שידם משגת. הם לא גרים ב... אבל הקיבוצים אמרו שיאמצו אותם. רבותיי, אני חייב לעצור אתכם ולצאת להפסקת פרסומות. אוהב, ביי, צ'או, לב. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו פטריוטים מ-9 עד 10, בואו נמשיך. אחרי אין ספור תלונות שהתקבלו בלשכתי על חסימה של חשבונות, על צנזורה בררנית של אנשים, של חברות, של עמותות, הנחתי על שולחן הכנסת הצעת חוק שתחייב את פייסבוק, את טוויטר, את כל הרשתות החברתיות, לקחת אחריות על ההתערבות שלהם בתוכן, לעשות את זה באופן שקוף, להיות חשופות לתביעה של המשתמשים, הצרכן במקרה הזה, או שלא להתערב בכלל ולאפשר בישראל שוק דעות חופשי באמת. מעניין, מעניין. אני מזכיר לכם שפייסבוק חוסמות פה את הימין בשקב וערב, על כל מיני, אתה כותב שאין עם פלסטיני, חוסמים אותך, אתה כותב איזה משהו ימני, חוסמים אותך, אולי סוף סוף זה יחייב אותם להתחבר לחוק הישראלי, ולתת הסברים למה הם חוסמים אנשים, ולא כל מיני דברים מרטילאים של זכויות הקהילה, או כל מיני דברים כאלה, זה נשמע לכם מעניין? מה אתם אומרים, רבותיי? קודם כל בוא נהיה עוגנים עם שאר חברי הכנסת במשכן, שלא הצליחו להשתחל למהדורה שלנו הערב. אין סיכוי להצעה הזו לעבור, אבל באמת, ברמת המהות, חשוב להגיד שאנשים שהיום החליטו ללכת להליכים משפטיים נגד פייסבוק, טוויטר, עוברים מסע של עינוי, כן? עד שהם מצליחים בכלל להגיע לבסיס של התביעה ולעבור את המחסומים. למה אין הסיכוי לעבור? ולכן אני בא ואומר שההצעה הזו של עמית הלוי, אוקיי? ברגע שבאה רשת חברתית ואומרת, כן, אנחנו מוכנים לעשות את זה בשקיפות, זה הצעה מבורכת, אתה יודע, בא, יכול להיות הצעה... אבל אתה לפני רגע אמרת שאין לזה סיכוי לעבור. בסדר, נו, מה זה משנה? למה אין לזה סיכוי לעבור? ככה, כי הכנסת הזאת מטפלת. בגלל שזו הכנסת הזאת, הבנתי. תל אביב, האם שומעים אותנו? יכול להיות ש... אני לא חושב שההצעה הזאת תעבור, אבל אם היא תעבור, היא לא תזיז לא לפייסבוק, לא לטוויטר ולא לאף אחד אחר. מי שלא רוצה שלא יהיה שם, יש תמיד את האופציה הזאת. ברור. אבל צריך לזכור, מי שלחץ על הפייסבוק להוריד תכנים, הייתה ממשלת ישראל, גם תכנים פרו-פלסטינים, חלק מהם גם קוראים לאלימות. שקוראים לאלימות. ומי שרוצה שיח, מי שרוצה שיח ללא גבולות, עלול למצוא את עצמו עם שיח אנטישמי, עם הכחשת שואה, עם הפרוטוקולים של הוריד החשבון של ספריית שיבולת. אנחנו רוצים צנזורה. ספריית שיבולת זה קריאה לאלימות, זו הסתה לגזענות, ברור. זו הייתה טעות בעיניי. תראה, זו הצעת חוק שאני בספק מאוד אם היא תוכל להיות ישימה, מכיוון שאני לא יודע אם פייסבוק באמת יכולה להישפט בישראל. מדובר בכלל בחברה אמריקאית. את מי אתה תובע? את פייסבוק ישראל? מה זאת אומרת? את פייסבוק האמריקאי? היא עובדת בישראל? את הבעלים? יש פה כללים. כל חברה שעושה פה כסף צריכה גם להישפט פה. מה, כאילו... טוב, אלה היו מחיאות כפיים ליהודה ברקן, זכרו לברכה, שהלך לעולמו.
יש לנו קטע ממנו מהפטריוטי מלפני כמה שנים. אלירז שדה הזה היה באולפן, החליף את הראל סגל. תהיו איתנו, תראו איזה קטע חמוד ומקסים של יהודה ברקת, זכרו לברכה, שאנחנו שמחים להראות לכם אותו. הנה. יהודה, אז מה נשמע, איך נשמע, אתה לימדת אותנו את המילים, אנחנו מקווים בכלל ש... מילים קצרות, איפה המצלמה של הבית? בית? הנה בית, הנה בית, בית, גם אתם יכולים לבוא ולימוד את זה, השיר הוא שיר קל. טוב לי בחיים. טוב לי בחיים. כן? טוב לי, טוב לי בחיים. למה אתה אומר הרבה אחריי? אחריך. שהמוטו הזה של יהודה ברקן הוא ענק, כן? לקחתי אותך לכל החיים. היה אש בפטריוטים פעם, מה זה הדבר הזה? צודק, לא, היה מגיש כמו שצריך, לא היה... אבל טוב לי בחיים, טוב לי בחיים, טוב לי בחיים. חבר'ה, רגע, רגע, יריב רוצה להצטרף, חכו רגע. אין שם מפגינים מהשמאל שרוצים להשאיר טוב לי בחיים? יאללה, בואו נתקדם. אתה יודע שאנחנו בסך הכל די מבסוטים. היום הוא זין חשבן יום העלייה, ואני רוצה לצאת מכאן עם קריאה לעזור לעולים רבים מאוד, שבגלל הקורונה כבר כמעט שנה ולא ראו את ההורים שלהם. למה? כי מצרפת או מארצות הברית או מכל מקום בעולם אסור להגיע לארץ, ולהם מותר לצאת מהארץ ולהגיע להורים שלהם, אבל אז הם מסתכנים ב-15 ימי בידוד. הגיע הזמן להפסיק עם הפרסה הזאת, זה פשוט עניין בירוקרטי שחייבים לפתור אותו, ומגיע לעולים החדשים לראות את המשפחה שלהם. הייתי בלא מעט... כן? הייתי בלא מעט פאנלים בפטריוטים שדובר על מעצרים מנהליים של אנשי ימין, ותמיד בימין אמרו, אתם מתנגדים למעצרים מנהליים של פלסטינים, אז תתנגדו גם למעצרים מנהליים של אנשי ימין. עכשיו יש מעצר מנהלי של פלסטיני שלא הורשע בשום דבר, הוא שובט רעב. אני ציפיתי שלפחות יהיה איש ימין אחד שיגיד, אני מתנגד למעצר מנהלי. במקום זה לגלוג ובוז לשביתת רעב, מאחלים לו שימות. אני אומר, אם אתם רוצים אותנו שותפים, תהיו גם שותפים אתם. היום יום פטירת רבי מאיר שפירא מלובלין, מחולל השינוי הגדול ביותר בתולדות העם היהודי של הדף היומי, ועולה השאלה איך יכול להיות שאדם שהצליח ליצור שינוי כל כך גדול, מגיעים כל כך מעט אנשים כדי להתפלל על קברו, ולא רק בגלל הקורונה. אז הנה, קחו לכם משימה, דווקא השנה, תדליקו נר, תתפללו עוד דף תלמוד, וזה יהיה לעילוי נשמתו. דיברנו מקודם על יהודה ברקן, יהיה זכרו ברוך. היום כולם מעללים אותו. אבל בואו נזכור כמה בוז רכשו לו כשהוא באמת הופיע בזמן אמת, כשהוא הוציא סרטים, ובכלל במדינה שלנו מי שמבקר וצועק יותר חזק נחשב יותר אהוב או יותר נצפה. אז בואו ננסה טיפה גם להלל אנשים או לשבח ולפרגן בחייהם, לא רק במותם. גם אם אנחנו במדינה שמחפשת להיות המבקר הכי גדול שיש בעולם, במקום שאין אנשים, ישתדל להיות איש. זהו זה, תם הטקס. תודה ללאלי דרי וליקי אדמקר ולדרור קפח וליריב אופנהיימר. תודה לכולכם, תודה לכם שם בבית שהייתם איתנו. אנחנו בעזרת השם נהיה פה גם מחר בשעה 9. ב-10:30 אני מזכיר לכם עדן הראל, מערכת את הזמרת יובל דיין. ועכשיו לילה טוב מאוד עם גיל ססובר. לילה טוב גיל. לילה טוב.